סליחה, איפה פה שירותים? סורי, אין לנו שירותים לנכים. מה? אוי, לא. אני שמעתי נכון? הנה, זה מתחיל. פום צפוקה, פום צפוקה, פום צפוקה, פום צפוקה. כן, לא שר שוב. פום צקפה, פום צקפה. שעה חשבון? לא הזמנתם כלום. אז האוכל פה טעים, חוץ מזה הטבעוני, אבל האמת שיש לכם פה פאק די רציני. בן אדם בא מרחוק, עד להרי ירושלים, וואלה קרק בעליות, שתיתי איזה ליטר מים. לא רוצה להיות כאן איזה היפסטר או סתם היפי, אבל איפה אני אמור לעשות פה את ה... שטן. ההפסד הוא שלכם, וואלה באנו רעבים, יאללה אושרי בוא נסוז, מתגלגלים. To be friendly, שינוי חברתי, זה עסק של כולנו.